שלום וחיימים לפרק של הפרלה! מה? שפם? למה יש לי שפם? זה מאוד פשוט, כי כל פעם שהייתי שם את הקסדה של החליפת חלל שלי, אז הייתי בלי פנים. אז אמרתי, בוא נעשה משהו כדי שזה יהיה יותר טוב. אז כן, היי, זה אני. לא, זה לא ממבו ג'מבו, זה לא מרשיבולת, זה אני טובוף, וגידלתי שפם. לא צריך להתרגש מזה יותר מדי. קיצר, מה זה החליפה שאני לובש? מי שלא ראה את הלייב כנראה פספס, אבל הכנו, סוף סוף, את החליפת חלל האחרונה והכי טובה. אני יכול לעוף, אני איירון מן, ואני יכול ליפול כי יש לי טיק שאין לי פול דמג'. אז כן, הגענו גם לכוכב האחרון, שאני רוצה לעשות פה סיור קטן עכשיו. יש לנו את הטיל הזה, שזה הטיל הכי חזק שאפשר להשיג. וואי, החליפה הזאת מעצבנת ממש, כל פעם שאני קופץ, תראו, פשוט מעיף אותי. זה מחרפן. אני חייב להוריד את הקסדה כל פעם שאני רץ, כדי שאני לא אתעקע בדברים כל הזמן. אבל לפני שנעשה סיור בחלל והכל, יש לי כמה דברים שאני הולך לעשות. אני הולך לעשות רכב היום, אני הולך לעשות תחנת חלל גם. הולך להיות דברים, אני רוצה לראות מה שלום פה המכונה עם אנדסייט. כן, הוספתי עוד דאבל צ'סט, לא היה לי כבר מקום. וואו, יש לנו מלא אנדסייט. הוספתי פה גם, מיכל, וואו, הוא כבר מלא. זה התמלא בלווה, אז עכשיו מה שאני יכול לעשות, אני לא תלוי יותר בקלדרונים, שהם יכולים לאחסן ממש טיפה לווה, אני יכול ללכת למכונה השנייה שלי, של החול, שאגב עצרתי אותה, ניתקתי אותה פה, כי הייתה מייצרת יותר מדי חול, תראו את כל הדאבל צ'סטים שיש לי כאן, עד לפה זה הגיע. אז אמרתי, אוקיי, אני אעצור את זה לפני שזה יתפוצץ. יש לי פה עדיין מלא פלינט, בוא ניקח את הפלינט הזה, נגיד 4 סטאקים כרגע. אבל אם תסתכלו מאחוריי, פאפאם, יש לי פה מכונת עצים אוטומטית, אני חושב שראיתי אותה רק בלייב, אז מי שלא ראה, יש לי פה הרבה עצים, נמשיך לעבוד, גידלתי טיפה את המקום מאז פעם האחרונה שהראיתי את זה, וזה מגניב, זה עצים אוטומטית. אמרתי, אולי אני אעשה לייב שאני באמת מסביר איך עובד כל המכונות בזה, אולי נעשה אפילו ניסויים ככה. קיצר, עכשיו אני יכול לשים פה את הפלינט הזה, הפלינט הזה פשוט ייפול למטה, שם מאחורה, הנה כל הפלינט שלי, והיד הרובוטי שפשוט שם את זה שמה, כן, וזה פשוט ימשיך לייצר לי עוד אופסיניאן. לא שחסר לי או משהו, אבל לא יודע, כשזה סתם עומד פה זה נראה לי מבוזבז. ומבחינת איירון, אנחנו ממש בסדר. טוב, בוא נעשה סיור בחלל רגע, הכוכב האחרון, אני רוצה להסתובב שם, לפי מה שהבנתי, אין שם כלום. בוא נתין את החליפת חלל שלי רגע, לפני שאני ארצה, שתהיה תאונה עד הסוף. אוקיי, זהו. לפי מה שהבנתי, אין שם כלום, אבל אני לא סומך על אף אחד. אני רוצה לוודא את זה בעצמי, לעשות איזה סיבוב, אני יכול לעוף עכשיו, אז מה אכפת לי? יש גם שם חמצן, אז אני לא צריך לדאוג מזה. בוא ניקח ככה 3 דלק, נפתח פה, ואנחנו מוכנים דלק פנימה. יש עלי דלק עוד? כן, יש לי עוד דלק ספר יפי. יש לי 4 דליים. אגב, בקרוב אני צריך להשיג עוד, אני רואה. אני גומר את הדלק האחרון שלי. אולי באמת אני צריך להתחיל להשתמש בקריופיול. קריופיול אפשר להכין מקרח ומאייס שארץ גם. זה טוב, כי אפשר לחצוב כזה מלא. אבל נראה לי מקרח, אני יכול לעשות את זה אוטומטי. ואז יהיה לי מלא דלק אוטומטי. אולי נמציא את זה משהו. אוקיי, יאללה, בוא נטוס. בעוד 10. די עם הספירה הזאת, אני יודע מה הולך לקרות. 1, גו, קדימה. באמת הטיל הזה די גדול. בעיקר גבוה. תראו, הנה אני עם השפם. אלן, מה קורה? היי, אני יכול להזיז את היד מחוץ לטיל? אוקיי, בוא נראה. אנחנו רוצים לגלקסיה השנייה, פרוקסימה סנטורי. אנחנו הולכים לגלשיר. עכשיו יש פה קטע מוזר. זה הכוכב, מה שמסתובב פה למעלה. באמצע זה השמש. אין פה עוד משהו. אין פה עוד איזה ריבוע איפשהו. אם אני אטוס לשם, קודם כל להשתדל לא למות. לאט ובזהירות. אני נופל ליד הלאנצ'פד? כן. אוקיי, יש שם לאנצ'פד. יש שם עוד לאנצ'פד. אני רואה מפה. מישהו שם שם דברים. קיצר, אנחנו כאן. אם נסתכל מסביב עכשיו, הנה השמש העצומה הזאת. ומה זה? למה יש פה עוד משהו? מה הולך כאן? זה לא הגיוני. מה שכן, אולי יש פה מלא אנרגיה סולארית, כי יש פה שמש עצומה מול הפרצוף שלי. טוב, בוא ניקח את זה. הנה הווייסטון שלי. אם דברים משתבשו, אני ארצה להשתגר, אני יכול. בוא נעוף רגע, כי ראיתי פה... אפשר לשלוט קצת בזה. הנה, מה זה? של מי זה? אני יכול ללחוץ על הווייסטון. וזה, שקוראים לו גלסיו. מי נתן שם כזה אצלני? אורן בני מיס לילך. אוקיי, לילך גם הייתה פה? בונה, כולם היו פה. מה זה? רגע, יש פה משהו שנראה כמו בית מאולתר. אוקיי, לא, זה סתם מישהו חצב פה ריבוע. אוקיי. גם פה יש מלא אייס, אז אפשר להכין קריופיול, בלי בעיה. טוב, יש לי את הוויסטון מסומן, אז אני יכול פשוט להסתובב ככה, בלי דאגות. בוא נעוף טיפה מסביב, בוא נראה. יש פה הרבה אזורים שלא היינו, תכלס לא היינו כמעט בשום מקום. בלייב פשוט הייתי פה 2 דקות והלכתי. יש פה את החיות האלה, שאני לא יודע, אני עושה משהו? שלום, אני יכול לספר אותו למספריים? אין לי מספריים. וואלה, חבל. טוב, בוא נמשיך לחפש. בזה החיה היחידה שיש פה, נראה לי. יש פה עוד הרבה מהחיה הזאת, אבל אני לא חושב שיש פה מבנים או משהו. פשוט כוכב ריק. תראו, יש חמצן, שזה נחמד. אני ארצה לעבור לפה, אז אפשר. פשוט
פשוט להישאר פה לנצח. אולי אפשר להביא לפה דשא ולעשות איזה בסיס כזה? או להתחיל לפשט שיהיה דשא בכל הכוכב. טוב, כן, לא יודע, אין פה כלום. מקום ריק לגמרי. בוא נחזור לווייסטון, אני אחזור לכדור הארץ. זה נחמד שיש את הכוכב הזה בתור אופציה, אני לא כזה מת עליו. הירח אהוב עליי בינתיים, יש שם אנשים, יש שם כיף, יש שם מלא חומרים משאבים. טוב, בוא נראה. אנחנו פה, בוא נטוס חזרה. עם הפיול שלי, אני חושב שפעם מה שנטוס זה באמת יהיה עם הקריופיול, אני הולך להכין קריופיול. יאללה, אל כדור הארץ חזרה. 2, 1, טוב, סולר סיסטם. עכשיו בארת יש את הספייס סטיישן שאני רוצה להכין, אפשר לטוס גם לאורביט. אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו, כי אין לי מספיק דלק כדי לחזור אם אני אצטרך או משהו, אני לא יודע מה יהיה שם. אז בוא נחזור לארת כרגע. אוקיי, הום סוויט הום, אתה בוא איתי, כאן, אוקיי, יצא לי, רגע, לא, עקום, אני לא אוהב שזה ככה. אופה, טוב, אפשר לסגור? אוקיי, עכשיו לענייננו, אוקיי, אנחנו רוצים לעשות ספייס סטיישן. את האמת, הייתי צריך לצלם איזה חומרים צריך בשביל זה, יצאתי מטומטם, אני צריך לטוס עוד פעם רק בשביל זה. אבל אוקיי, בוא נעשה את הקריופיול, אם אנחנו כבר צריכים לטוס ואין לי מספיק דלק. אני צריך להכין קריופריזר, קריופריזר עושים עם אוסטרום, אוה. טוב, אמור להיות לי מספיק אוסטרום, אני צריך שתי בלוקים. אוקיי, יש לי ממש גבולי כאילו. יש לי 9 אוסטרום, 9 אוסטרום פלייטס ושתי בלוקים. אין לי עוד פה בתיבות, בתנורים. יש לי קלורייט, לא אוסטרום, אוסטרום זה נכון, אוסטרום זה במאדים, אני יכול ללכת להשיג. אוקיי, בוא נראה מה שיש לי מספיק לי קודם כל. אני צריך אוסטרום טנק, וואי, זה הרבה פלייטס. אני צריך דלי, אני צריך מקל איירון, הנה, אוסטרום טנק. אוקיי, מה עוד? אני צריך 4 אוסטרום ושתי אוסטרום פלייטס. אוקיי, יש לי בול נראה לי. אוקיי, אפילו יש לי קצת ספר, יופי, יש לנו את הקריופריזר. עכשיו אותו צריך לתדלק איכשהו, כאילו לשים לו חשמל. יש לי פה הקבלים שהולכים ללמעלה, שאותם חיברתי לשתי פאנלים סולאריים שיש לי פה. הם היו אמורים להיות לוונוס, עד שהבנו שאי אפשר לעשות שם בסיס, כי אפשר לשים שם מים. הבעיה היחידה שלי שהם לא מביאים לי חשמל בלילה. רגע, אם אני אשים את זה פה, הקבל יתחבר. יש חשמל, וואו, הוא לוקח מפה. אוקיי, הוא מלא חשמל. עכשיו אני שם לו רק שרץ, כי יש לי מלא שרץ, יש לי סטאק, אוקיי, נגיד. אני שם פה שרץ, הוא הופך את זה לדלק. ממש טיפה, אבל זה דלק. אוקיי, אוקיי, מעניין, מעניין מאוד. בוא ניקח דלעים, אני אשים פה, וברגע שיהיה לי מספיק, הדלי יתמלא. אוקיי. עכשיו אני רוצה להכין תחנת חלל, אני צריך כל מיני מכשירים שיהיה לי שם חמצן, נכון? יש לי פה חלק שהכנתי. Water pump, oxygen distributor, ו-coal generator. יש לי גם קבלים. טוב, זה דברים שהיו אמורים להיות לי לוונוס, אבל אני רוצה גם פאנלים סולאריים, אני רוצה חדשים. בשביל זה אני צריך דש פלייטס, בלו סטיין גלאס, אוקיי. יש לי קצת גלאס. היה לי גלאס רגיל גם, לא צבוע. הנה, אוקיי, 29. תאמת, אני צריך לחמם יותר. וגם פה יש לי אייס שארט. בוא נראה, זה בלגן, יש לי בטיבות. אין לי פה איזה גלאס? לא נראה לי. טוב, בוא נחמם מונסנד. רגע, מה מונסנד? יש לי סטאקים על גבי סטאקים של חול. מה, אני מטומטם? בוא נחמם את החול. בוא ניקח פה, לא יודע. איזה 4 סטאקים? נשים פה ופה. אני צריך עוד קול. נראה באיזשהו שלב אני אצטרך. יש לי פה, אוקיי, יש לי פה עוד קצת בטבעה. וואו, רגע, מה? סטאק של אייס שארט זה הביא לי רק 600 דלק? זה אפילו לא, זה הספיק לדלי אחד, אוקיי. אבל זה הספיק רק לדלי אחד. לסטאק. What the fuck? זה ממש טיפה. יש לי פה עוד 4. זה לא הספיק לי בחיים לכלום. אני יכול למדלות דלי עם מה שיש לי? לא נראה לי. אוי ואבוי. אז אני צריך לטוס כדי להשיג עוד אייס שארץ? לא, אני מעדיף להכין דלק רגיל כרגע. אני יכול להרבב דלק עם דלק אחר, נגיד אם אני שם את זה ככה, ואז אני רוצה לשים דלק אחר. אני לא יכול, אוקיי. טוב, אז תקרי אפילו אני אשמור לאחרי זה. בואו נלך להשיג נפט מהים. באמת עכשיו שאני יכול לעוף, אין לי מה לדאוג מזה יותר, כאילו מהמסעות האלה. הנה, יש לנו פה פיול. באמת, אני לקחתי הכל חוץ מטה למעלה פה. יש שם עוד טיפה. אוקיי, רגע, בזהירות. אוקיי, בוא נעשה פה כלום. גמרתי הכל. ניקח את זה, ניקח את זה. בוא נשים בתיק כי אין לי מספיק דליים. יש עליי עוד 6 דליים, אוקיי. יש פה עוד טיפה. ככה, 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 וככה, ונראה לי יש פה עוד. אוקיי, יש פה כמות קטנה. אני שם הכל בתיק, אני קצת טובע, אבל בעצם אני עם חליפת חמצן. אבל יש לי מלא דליים, מה זה? יש לי פה 5. למה הם לא מתחברים? 3. בוא'נה, דליים לאף אחד לא... הנה, 9 התחברו ויש לי עוד 3. וואו, יש לי מלא דליים. אני לוקח את כל הדלק. טוב, נראה לי עכשיו לקחתי הכל. רגע, מה? מים? וואט? רגע, מה? לא מים. למה זה לקחתי מים? אני לקחתי את הדלק. הוא התערבב עם מים, לא יודע מה קרה פה. וואט דה פאק. אוקיי, רגע, בוא נתחיל מזה שנמחק את הסימון לפיול. אין פה יותר פיול. בוא נחזור לבסיס. מה שיש לי מספיק לי בתכלס. רציתי אבל שיהיה לי כמות. במקום זה אני אתקוע עם מלא מים. וואי, איזה נוח זה לעוף. איזה כיף זה גם. בוא נתחיל מלהיפתח מכל המים האלה שיש לי. אני לא צריך 5,000 דליים של מים, ואני עדיין לא יכול לחבר את הדליים האלה, וואי, זה מחרפן אותי. טוב, יש לי פה עוד 2 דליים של דלק, יש לי 3 דליים של דלק סך הכל, בוא נכין עוד. למה זה לא ניתן לי עם חשמל? אולי כאילו לא מחובר לכלום? רגע, בוא. כאילו, יש פה קבל למטה לדעתי, אולי אני צריך להעביר פה.
בוא ניקח את הקבל הזה, נשים אותו כאן, ו... או, עכשיו זה איתן, אוקיי, זה מוזר. טוב, יאללה, דלק, דלק, בוא נכין דלק. טוב, זה יספיק לי לתקופה הקרובה. אבל אני אומר לכם, אני הולך להמציא מכונה שתביא לי אייס אוטומטית. טוב, יש לי 12 דעים של דלק, זה מצוין. אני צריך איתי כרגע 6, אני לא יודע אם אני צריך איתי לנצ'פט גם. אגב, הסטיל הולך לגמר לי, בוא נכין קצת איירון. ויש לי מלא גלאס, אוקיי, לנצ'פט, יש לנו אחד. אוי, זה מטומטם, אני צריך עכשיו טיסה לחלל רק כדי לראות כמה דברים אני צריך בשביל תחנת חלל בת לחזור. אגב, זה מזכיר לי, אני צריך עוד וייסטון. נכון, אם אני הולך לעשות תחנת חלל, אני צריך דרך להשתגר לשם למקרה ואני אצטרך. אז אני צריך שזה אנדר פרל, ואני יודע איפה יש תמיד אנדר פרל. הנה אנדר פרל. ביי, לא ראיתם כלום. כי עכשיו עושים ככה, אני צריך איזה אמרלד, ואופסידיאן גם, לדעתי, הנה, כן? אוקיי, וייסטון, שאני כבר זוכר את הקרב שלו בעל פה, אני מאוד גאה בעצמי. טוב, רציתי פאנלים סולאריים גם. בוא נעשה ככה. אני צריך 8 דש פלייטס, אני צריך עוד סטיל פלייטס. הנה, אוקיי, סולאר פאנל, 2. נראה לי זה אמור להספיק. אני שוכח משהו, אני צריך דלתות גם, נכון? כדי שאני אוכל לצאת ולהיכנס מהמרחב עם החמצן. אני יכול להכין מקלורייט. אני רוצה לבזבז קלורייט על דלת? בוא נראה כמה יש לי. וואי, יש לי הרבה. אוקיי, בוא נבזבז קלורייט על דלת, למה לא? אני צריך 2 בלוקים של קלורייט. ואני צריך 12 קלורייט פלייטס. וזהו, 2 דלתות, טק, אוקיי. היה לי בלוק של אוסטרום בתיק, אוקיי, נחמד. רגע, בוא נראה את הדלת הזאת, אני שם אותה, אוקיי, פשוט דלת רגילה. אוקיי, טוב, אבל זה נראה מגניב וזה מראה לאנשים כמה עשיר אני. אני רוצה להשוויץ, לוקח פה עוד גלאס. טוב, עכשיו בוא נעשה טיסה רגע, לראות מה אני צריך. נשים ככה וככה, אוקיי, דלק יש לי. יש לי וייסטון, יש לי חליפת חלל, יש עליה חמצן, יש הכל. אני חושב שאני מוכן, יאללה, בוא נטוס, נעשה טיסה. קדימה, זריז, הולכים וחוזרים, הולכים לראות מה צריך. בואו נראה, סולר סיסטם, ארת, אנחנו נעשה בכדור הארץ לדעתי. גם למקרה בי יוצא שהסטרואיד שהולך ליפול עלינו הוא אמיתי, וזה לא סתם המצאה. אני לא חושב ככה, אבל למקרה ועדיף שיהיה לי איזה מקום, קרוב לכדור הארץ. בואו נראה, ספייס סטייש, אני צריך ככה. דש אינגוטס, סטיל אינגוטס, איירון פלייט ודש פלייט. אוקיי, דש זה קל להכין, אמור להיות לכמות. מה קורה אם אני טס לאורביט? אני אנסה לטוס לאורביט? בואו נעשה רגע. אוקיי, אני פה. אולי, אני נופל. אוי, רגע, מה זה שמה? What? רגע אחד, אני לא רוצה ליפול. לא, לא, אני רוצה לפה. מה זה? יש שם תחנה של מישהו. אני מפחד לעזוב את הטיל ואז שהוא יתרסק לי. אוקיי, בוא נחזור רגע לכדור הארץ. נהיה לי, אנחנו נפלים חזרה. ביי. אני אמור להגיע לשם בלי להתרסק. אוקיי, אנחנו פה חזרה. אה, נופלים מהר תמיד, אולי כי אנחנו יותר קרובים, לא יודע. אה, אני נופל בדיוק לאותו מקום ממנו יצאתי, איזה יופי. איזה עזוי, אבל למה יש תחנת חלל מסתורית שם למעלה? אולי אחרי זה אני אקריב איזה טיל בשביל להגיע לזה, רגע. אולי נכין טיל רמה אחד. טוב, הדברים שאני צריך, אני צריך 32 דש אינגוט. יש לי דש בלוקס, אני צריך 32, אוקיי? אני צריך 32 דש פלייטס, ויש לי כבר חלק, שנעשה ככה. אוקיי, דש פלייטס ודש אינגוט יש לי. עכשיו 32 סטיל אינגוט, בדיוק חיממתי, וסטאק של איירון פלייטס. אוקיי, למזל יש לי איירון בלי בעיות. מה שכן, נראה לי הפטיש השבור שלי לא אספיק. בוא נעשה עוד אחד. בוא נהפוך את זה לאיירון פלייטס. נעשה עוד פטיש, וגם את זה לאיירון פלייטס. אוקיי, יש לי סטאק של איירון פלייטס. נראה לי אני מוכן, יש לי הכל, ואני צריך לטוס שוב. בוא ניקח עוד 3 דליים של דלק כדי לחזור. נעשה ככה, ונראה לי זהו, אני מוכן, נכון? יאללה, בוא נטוס חזרה אל החלל. קדימה, תחנת חלל משלי, אני מגיע. אוקיי, עכשיו אני לוחץ פה על ארת' ו... פייסטיישן. ועכשיו אני נופל, או, אוקיי, אני נופל פה ליד, מה? רגע, זה של מישהו אחר מה שיש שם? אוקיי, זה מוזר. רגע, איפה אני נוחת פה בדיוק? בזהירות, אוקיי. לא להתפוצץ, אוקיי. או, זה מנחית אותי בדיוק, אני בדיוק באמצע ויש פה מעבר, אוקיי, הטיל אצלי, יש פה מעבר למסדרון? יש פה חלונות. רגע, אבל אני לא יכול לשים פה חמצן. כל המקום מלא, כל המקום חורים. טוב, תמיד יש את החור הזה שצריך לחסום רק. איך נעשה את זה? בוא נראה. כי אני כן רוצה לצאת מפה. כאילו צריך להיות לי פה לאנצ'פד, הנה. נשים פה את הטיל גם. אוקיי, אני צריך לסגור את זה איכשהו. בוא נראה. אנחנו נשבור פה קצת. אנחנו נעשה שיפוצים לתחנת חלל הזאת האוטומטית. אוקיי, דלת פה יש. אני רוצה עוד דלת כאן. נכון? נשים פה, את זה גם צריך לשבור, אז אני צריך להרחיב פה פשוט את המסדרון. וואו, אין סאונד בחלל, אני לא שומע כלום. נשבור את כל זה. אוקיי, בשביל זה יש לי את הגלאס, אבל יש לי גם את הבלוקים שחצבתי עכשיו, שממש מתאימים. אז בוא נשים אותם ככה, ככה. ננסה לעצב גם משהו, שלא יהיה סתם מכוער. נשים פה. השאלה היא כשיהיה לי חמצן, יהיה לי פה סאונד גם. אוקיי, את זה אני אשבור לדעתי, ונשים את זה ככה. ו...
זה לא סימטרי. יש לי גם את זה, את בלוקים של תאורה, אוקיי. יש לי עוד משהו, רגע, אם אני נופל מפה, אני נופל חזרה לכדור הארץ? רגע, למה לא שמתי וייסטון? זה הדבר הראשון שאני צריך לעשות תמיד? איך אני לא מתלקח שלי? בוא נשים וייסטון פה, אופה. ונקרא לזה Tube of Space Station. אין מספיק מקום. Tube of Space. אוקיי, עכשיו לתוכנית שלנו. בוא נשתמש בכל הגלאס שהבאתי ופשוט נסגור פה. וואי, הדלת עוד מעצמנת. כל פעם שאני לוחץ לשים בלוק, פשוט לוחצתי לדלת. אוקיי, סגרתי את זה? זהו? זה סגור. אני בא מפה, אוקיי, אסור ששתיהן יהיו פתוחות, אז נעשה ככה. או, מעניין אם אני יכול לעשות פה מכונות אוטומטיות גם בחלל, ואז יהיה לי פשוט בסיס חלל במקום למטה. או בנוסף, יותר טוב. טוב, המקום סגור בעיקרון, אז אני יכול עכשיו לייצר חמצן. איי, פאק, לא הבאתי מספיק מים. זה מה ששכחתי. לא, טוב, נו. אגב, איפה אני מקים את הפאנלים הסולאריים שלי? לא רוצה להעביר קבלים בכל מקום. מה אני אשים פה? לא, בלוק, לא, הוא נפל. חבר'ה, איבדנו בלוק. הוא נפל, מעניין אם הוא נופל לי על הבית. אוקיי, בוא נעשה. אני רוצה את הפאנלים הסולאריים כאן. ככה וככה. אוקיי, הם עובדים? כן, הם מתמלאים, אוקיי. אוקיי, עכשיו צריך לסגור פה, כדי שלא נאבד את כל החמצן. וצריך להעביר את הקבלים גם. אוקיי, רגע, זה לא חכם. בוא נעשה ככה. פה נפתח, נשים פה ככה. ואת הקבל נעביר מפה ללמטה. פאק, זה מבחוץ. אוקיי, מפה אפשר? או, הנה מפה. נעביר את זה ככה, ויש לנו קבל, אני צריך עוד קבלים, זה לא מספיק לי מה שהבאתי. טוב, בכל מקרה אני צריך לחזור. אגב, את זה, לא, אני אזיז את זה. בואו נשים את הווייסטון, פה, מה זה הירידה הזאת? בואו נשים את זה פה, כי זה מקום שיגור. אוקיי, עכשיו פה אני יכול לחצוב למטה? או ש... כן, אני יכול, אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כי פה אני רוצה שיהיה לי מים, אז פה צריך להיות המשאבה, ונשים אותה פה, ליד זה, את האוקסיג'ן דיסטריביוטור. לא, ליד זה, אוקיי. ונשים פה קול ג'נרייטור גם. יש לי קבל שמגיע עד לפה. זה מחלק אנרגיה? לא, הוא לא מפזר את האנרגיה. טוב, אז אני צריך לחזור. אז אני חושב שזה אחלה הזדמנות, תבדוק. קודם כל אני אקח איתי את הטיל. אני רוצה לבדוק אם אני נופל מפה למטה, האם אני אשכרה נופל לכדור הארץ. אגב, יש לי פה עוד בלוק. חסר לי פה איפשהו? זה לא נראה את האמת. טוב, הוא ישר אצלי בינתיים. בוא נראה רגע מה זה התחנה השנייה פה. איי, אני הולך, וואו, שנייה מתי. אני צריך לזהר עם ההתנגשויות האלה, אני ממש קרה לי הרבה פעמים שאני ממש קצת חיים בגלל זה. בוא נראה, של מי החרה הזה שיש פה? וגם פה יש כזה, אבל אני לא חושב שיש פה חמצן. איי, יש פה, מה זה? Space Station. יפה, מי שרשם את זה, של לילך, אוקיי. זה ה-Space Station של לילך. בוא נה, למה כל מקום שאני מגיע, לילך כבר הייתה שם. אוי, רגע, יש עוד אחד איפשהו? אני אעשה סיבוב רגע, אני יכול לעוף פה, מסביב. אני לא חושב שיש פה עוד אחד. טוב, יאללה, בוא ניפול, בוא נראה מה קורה. אני נופל. אוקיי. אני נופל לכדור הארץ. לאיפה אני נופל לזזל? ליד הבית, אוקיי. אני יכול לפול למים, אבל זה לא משנה, אין לי פול דמג'. אוקיי, אנחנו פה חזרה. יופי, הטיל אצלי. אני מתחיל להישאר בלי דלק, זה כן. טוב, הדבר ששכחתי, כן, מים. היה לי מלא דליים של מים. זה מצחיק, ופשוט זרקתי את כולם, ופתאום אני צריך. נעשה ככה. אני שוכח עוד משהו? קבלים. וואי. באמת שכחתי את זה. צריך קופר בסטיל פלייטס. בוא נכין ככה, וזהו בתכלס, יש לי מספיק. עכשיו בוא נטוס לספייס סטיישן שלי חזרה. אוקיי, רגע, אז אני לא צריך לקחת דלק כדי לחזור בכלל, אני יכול עם הדלק שיש לי, רק להגיע לשם, ואז אני חוזר רגיל, כאילו, אני פשוט נופל. זה קצת מוזר להגיד, אבל כן. יאללה, היינו פה, ביי ביי, אני יודע מה שכחתי, שכחתי להביא, יש לי קול, אוקיי. לא משנה, באתי להגיד שכחתי קול. עדיף שיהיה לה קול ג'נרייטור. יאללה, אנחנו הולכים לספייס סטיישן, רגע, מה? אני יכול ליצור עוד ספייס סטיישן? חשבתי הוא משגר אותי לשם. אוקיי, אני צריך לטוס לאורביט, אני מניח? אוקיי. אוקיי, הנה, כן, זה מחזיר אותי בדיוק למקום. אוקיי, אני לא רוצה להתרסק או משהו. בזהירות. אוקיי, אנחנו נוחתים בדיוק בנקודה. אופה. אוקיי, עכשיו, זה נשאיר פה. ואני מוכן לחמצן, איך אומרים, נכון? לחמצן את המקום. אני יכול לשים פה מים בכלל? לא, זה הופך ל... אוקיי. אין לי הרבה מים. יש לי עוד 3 דליים. אני צריך לחשב היטב איך אני עושה את הדבר הזה. אוקיי, קודם כל, אנחנו נשים פה מים. אוקיי, יש לי חמצן, אז אני יכול עכשיו... יש לי חמצן? למה אין לי חמצן? יש לי, אוקיי. לא! לא שנגמר לי בדיוק החמצן כששמתי את המים. פאק, הייתי צריך להביא יותר מים. אוקיי. אני חוזר שוב לכדור הארץ. יש לי עוד דלק לעוד מסע אחד וזהו, כאילו, אני לא יכול לברבר ככה עוד. בוא נקפוץ! אל הבית שלי. תמיד זה מאוד נוח שנופל בדיוק על הבית. אוקיי, הפעם אני אקח איתי מלא מים שיהיה לי לניסויים בדברים כאלה, אני לא רוצה עוד פעם לחזור לפה. יותר נכון, לא רוצה לחזור לפה עם ידיים ריקות, אוקיי. 6 דליים, 7 דליים, אוקיי? זה אמור להספיק לי, נכון? יחלס, מספיק, כמה אפשר. רגע, אני יכול עם קריופיול יחל אולי להגיע? לא נראה לי, ייתן לי. בוא נשים את הטיל, קריופיול. בוא נעשה. או, אני יכול להמריא, עם אחד, אוקיי. יופי, אז יש לי להיות טיסה למקרה ואני שוכח משהו שוב. די, לטוס נהיה כבר בנאלי, אני טס כל כך הרבה. פעם הייתי מתרגש. אוקיי, שוב. Earth Orbit. אנחנו פה, קודם כל. לשים מים, בוא נשים 2 דליים פה, ככה, אוקיי, יש לי חמצן, אוקיי, יש בועות, עכשיו מהר, לשים ככה, וככה,
את הקבל פה, וזה לא עובד. למה זה לא עובד? למה אין לי אנרגיה? לא טוב, אמור להיות לי אנרגיה. אוקיי, בוא נשים מהר, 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 מהר. קול פה, תייצר לי אנרגיה. תקבל את האנרגיה שלי. לא, זה קפה. לא, למה זה לא עובד? רגע, הייתי צריך לוודא שזה ניתן לפני שעשיתי את זה. אני צריך לחבר לו חשמל מיקום כלשהו? לא נראה לי. אוקיי, זה ניתן כרגע, אוקיי? זה, כל החשמל שלי הולך לפה. זהו, זה טעון עד הסוף. או, עכשיו זה ניתן. למה? הפאנלים לא מייצרים לי כלום? בוא נראה. הפאנלים לא... או, זה מלא. למה הוא ריק? מה דפק? אולי הוא מייצר והכל הולך ישר למטה? לא יודע. הכל פה מאוד מוזר. טוב, אבל יש לי פה אנרגיה עכשיו. אז שוב, ניסיון אחרון. אין לי מספיק מים לעוד ניסוי. אני שם פה דלי של מים במהר. אחד, שתיים. מה? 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 רגע, מה? מה קורה פה? למה? למה נעלם לי אחד? לא, לא. אני אלך להביא עוד מים. טוב, עכשיו, זה אמור להספיק לי, זה מספיק מים בשביל שזה יעבוד. בוא ניקח איתי עוד קול גם. עכשיו שראיתי שהפאנלים לא כל כך מייצרים לי משום מה. ושוב, Earth Orbit. היי, הפאנל הזה מייצר חשמל עכשיו. מוזר. אני אשים פה מים, ועכשיו למטה. אני יודע מה קרה קודם, המשאבה שאהבה לי את המים. בגלל זה נעלם לי את לי, אני מטומטם, שמתי שם מים. במקום לשים פה ופה, שמתי שם ופה. אוקיי, אבל עכשיו זה עובד? יש מים עד הסוף? יש חמצן, זה עובד, יש לי בסיס בחלל. כן. אוקיי, רגע, אם אני אעשה, אני רוצה לראות איפה יש חמצן. הנה, יש בועות כאלה. אני מוריד את הקסדה שלי. אני יכול... אני כפול לי פה, כפול, קר פה. אוקיי. לא להוריד את הקסדה. רגע, גם פה למטה קר לי? לא, פה לא קר לי. רגע, מה? אז למה למעלה היה לי קר? כי החמצן לא הגיע לפה עדיין. הנה, אנחנו רואים את הבועות כזה מתרחבות. איי, אוקיי, הבנתי, אוקיי. או שזה פשוט לא מגיע לפה, זה... זה מחוץ לטווח נראה לי של המכשיר, אוקיי. טוב, אבל כל האזור הזה יש חמצן. מה שכן, הדלתות קצת יוזלס. איי. טוב, בוא נעשה דבר כזה. נעשה פה קרפטינג טייבל, נשים פה טבעה, ונשאיר פה הרבה דליים עם מים למקרה ונגמר פה. גם תמת קול, נשים לו פה קול. בעיקרון אני לא צריך את הקול, כי יש לי מהפאנלים למעלה, אני לא יודע. אני מפחד שהם לא יעבדו. טוב, ובזאת אני יכול לחזור לכדור הארץ סוף סוף. איזה בזה שהחמצן לא מגיע לפה גם. בוא ניקח איתי את הטיל, ונקפוץ הביתה. איי. טוב, עכשיו, כן, אין לי דלק לעוד מסע כזה, אז אני אשאר פה. איי, אני יכול תכלס להשתגר רק. אוקיי, בוא נסגור פה. עכשיו, משהו שרציתי להכין, זה את הרובר? טיר 1 רובר. אוקיי, עושים את זה עם דש. צריך גלגלים. אוקיי, אני חושב שיש לי הכל. צריך שתי דש בלוקס. יש לי שתי דש בלוקס. צריך איירון רוד. יש לי איירון רוד. סטיל בלוק. שתי גלגלים. איך עושים גלגלים לעזאזל? בלק די וסטיל פלייט. אני לא חושב שיש לי בלק די איפשהו. אולי בטיבות למעלה? אני לא חושב שאי פעם הרגתי דיונון. יש לי גלו אינקסק, אבל זה לא אינקסק הנכון. אני יכול גם לשים קול בזה, במילסטון, ויצא לי בלק די. אין לי מילסטון, בוא נכין מילסטון. מילסטון עושים, זה ממש קל, אוקיי. אני חושב שיש לי הכל. הנה מילסטון, אני אשים את זה פה, נגיד כאן. אני יכול לחבר לו ידית, לחבר לו ידית מלמטה? נגיד אני שם את זה פה, כי אני חושב שהידית צריכה להיות למטה. נשים פה ככה, אוקיי, זה עובד. עכשיו צריך לשים לו קול, באמת אני יכול להכין צ'רקול במקום קול. יש לי מלא עצים. מה שמצריק זה שאני מבזבז קול כדי לחמם את הלוקס. אוקיי, 8 צ'רקול, זה מה שאני צריך, נכון? כל גלגל זה 4, כן, 8. אוקיי, עכשיו שמים את זה פה, והם מסובבים. ואני מקווה שזה לא ייקח שנתיים. איך אני יודע מתי זה מוכן? אני אמור לראות משהו? אוקיי, זה מוכן? רגע, אם אני ממשיך. רגע, זה נתן לי 7. אוקיי, יש פה עוד אחד שהוא לא הצליח. נעשה. אוקיי, עכשיו. הנה, 8 בלק די. אוקיי, עכשיו שתי גלגלים. הופה, גלגלים יש. ואני צריך דש אנג'ין. עושים את זה. עוד פעם את כל הדברים האלה. צריך אנג'ין פריים. צריך אנג'ין פן. והנה, דש אנג'ין. רגע, יש לי הכל? לא. מה, חסר לי איירון. חסר לי עוד דש פלייט אחד. ועכשיו כן. הופה, טיר 1 רובר. פה צריך דלק, פאק. אני יכול... אוקיי. אני רוצה לשים אותו בחוץ. אני רוצה להשביץ מול כל השכנים שלי. שימו לב, למי יש רכב? אני אשים אותו פה. אוי, הכביש צר מדי, צריך להרחיב פה את השבילים. רגע, אני יכול לעלות? הוא לא נוסע, כן, אין לו דלק, הגיוני. אולי כדאי שאני אלך להביא רגע דלק. אוקיי, איפה יש לי דלק? אני סימנתי, הנה יש שם, אבל ממש רחוק. מה הכי קרוב? זה. אבל יכול להיות שכבר אין שם, אז נראה. האם יש פה דלק? נראה לי שלא. לא, לקחו פה הכל. אוקיי, בוא נעיף את הסימון הזה אז. בוא נעבור לסימון הבא, שהנה, 200 מטר מפה. יש פה דלק, אני לוקח הכל. אוקיי, זהו, התיק שלי מלא, הכל דלק, יש לי דליים, בוא נהפוך את זה לדלק. אני לא יודע כמה צריך את האמת, לא הסתכלתי. בוא נראה, יש לי פה מספיק, מה שבתיק שלי יישאר שם בינתיים, אני כרגע לא צריך. בוא נראה, עכשיו איך אני, ככה, אוקיי, גם פה אני שם 3. אוקיי, שמתי 3 דליים, עכשיו אני יכול לעלות על זה, אני פשוט נוהג, אוקיי. קצת קשה, קשה לשלוט עליו, אני יכול לדרוס פה את כולה. אוקיי, אבל מגניב, הוא מטפס פה על האלה. כמה גבוה הוא יכול לטפס? נגיד על גדר הוא לא יכול לטפס. תמיד, לא, פאק, מה אתה? לא, לכו ממני, לכו, למה אני בלי הקסדה? הקסדה, לעוף. אוי ואבוי,
אוקיי, לא לטוס עם הדבר הזה בכדור הארץ. זה לא מתאים. בוא נהרוג אותו. תהרוס לי את הרכב. באיזה מקום חרה נפלתי גם, מה זה? אוקיי, אני יכול לקחת אותו איתי עכשיו? כמה דלק יש לו? לא. טעות. What the fuck? הרכב מנסה להרוג אותי. אוקיי, אני לוקח את זה. אני פשוט אשים אותו כדי להשביץ. לא ממליץ לאף אחד לנהוג על זה. לא פה. בוא נשים את זה כאן. זה הפוך. הנה, ככה, אוקיי. טוב, זה מגניב, יש לי בית עם רכב, אני צריך לתת לו גרש כזה שנפתח, זה יהיה מגניב. הוא פלטפורמה שיוצאת ממתחת לאדמה כזה, וזה מעלה את הרכב ללמעלה, אז יכול להיות מגניב. טוב, את כל זה נעשה בפרק אחר, מקווה שנהנתם, תתנו לייק ותשאירו עוד פרקים, ויאללה ביי.